שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר. אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית לראשון ביולי 2016. כמובן, אני ידעתי שאיך שאני אתחיל לצלם את הבוי. ג'ורג'יה עושה פה כניסה. אז שלום לג'ורג'יה, ושלום גם לכם. סוף כל סוף מרס התחיל לזוז קדימה, ואני מקווה שכולכם, ככל שהוא תופס מהירות, ככה גם העשייה שלנו והפעולות שלנו יכולות לתפוס יותר מהירות. סוף כל סוף אנחנו מרגישים שאנחנו לא פול גז בניוטרל, ואני מקווה שזה יהיה לכם משב רוח רענן. בואו נדבר על יום שישי הזה, ירח עדיין בשור, הוא משושה לחירון בבוקר, שזה זמן לא רע, אבל אז הופך לשחור ממש משעות הבוקר המוקדמות ועד השעה 3, פחות או יותר, כשהוא נכנס לתאומים. אז זה לא יום שישי טוב להתחיל פעולות חדשות, פגישות ראשונות, פרויקטים חדשים, רק לדאוג לקיים ולקחת את הדברים הרבה יותר באיזי. כשהוא נכנס לתאומים, הוא נכנס עם הרבה רעש מחשבתי, הוא עומד ב-135 מעלות לפלוטו, 45 מעלות לוונוס, בערך בשעה 5 אחרי הצהריים, נשים לב במיוחד בתוך מערכות יחסים, במיוחד באיך שאנחנו מדברים, איך שאנחנו מתנהגים, כמה דרמה אנחנו עושים מכל דבר. תזכרו שוונוס עדיין עומדת במולות לפלוטו, וכל עניין מערכות היחסים יכול להיות סוער מהרגיל, אינטנסיבי מהרגיל, לטוב ולרע. מה שבאמת מעניין היום זה דווקא מה שהשמש עושה, השמש בסרטן במשולש לנפטון, זה זמן שאנחנו עדינים מהרגיל, קריאטיביים מהרגיל, רוחניים מהרגיל, יכולים לשים לב לרחשים הקטנים שקורים בסביבה, אנחנו יכולים להיות יותר אמפתיים ויותר רגישים, וזה נהדר. 150 לשבתאי אומר ש... ותזכרו, יש את כל המתח הזה במערכות יחסים שדיברנו עליו לפני שנייה, והצורך באינטנסיביות, והצורך באמת, והצורך לעלות אל פני השטח, דברים שעדיין צריכים לעבוד עליהם. 150 לשבתאי אומר, חבר'ה, אתם חייבים לשים לב לאותיות הקטנות, לשים לב לתקנות, לשים לב לחוקים, לפעול ביושר, לפעול באותנטיות. לדעת שאם אנחנו לא נעשה את זה עכשיו, הדברים הקטנים הם אלה שדווקא יכולים להכשיל אותנו. אז זה דורש כנות יתר, אותנטיות גבוהה ויושר. אז תודה שהקשבתם, שיהיה לנו שבת נהדרת, שבת עוצמתית, שכולנו נהנה. והיום בערב דרך אגב, היום בלילה, אתם יכולים לעשות כיף וללכת לישון מאוחר, כי דווקא מחר בבוקר יש קצת השפעות מעצבנות בשמיים, שלי אישית אין בכלל בעיה אם אתם תשנו דרכם. אני לא אומר הרבה פעמים, תשנו עד מאוחר ביום שבת, אבל הפעם זה יכול דווקא להשתלם. אז שיהיה שבת שלום, תודה שהקשבתם. מג'ורג'יה ובשמי להתראות.